שלום לכולם, כאן טרנד Call of Duty, פתיח ומתחילים. חזרנו לכם, ואנחנו במשחק חדש יחסית שקוראים לו ביל באטל כריסמס. זה קרב מנסה כריסמס. איתה, וכן, פה איתי איתמר. וואו, הכל פה קשור. בא לי... עוד שוקולד. אוקיי, מה עבור המלוך מהיר? אוקיי, וחזרנו אליכם. אוקיי. מה זה? זה לא שוקו. זה לא שוקו, זה... אוי, הבנתי, כאילו שוקולד חם. חייב שוקולד חם. לא. זה מה שאני בניתי, מה אתה רציני? לא? כן. באתי כאן. או, גדול. אפיק. איך לא חשבת? זה כבר לא. אם היה פה פייס קאם הייתם רואים שעכשיו יש לי גרם פיקט. פייס. לג'נדרי. כולנו עושים לג'נדרי. זה ינשוף יא ינשוף. מה זה זה? ינשוף יא ינשוף. זה כאילו חפיסת שוקולד וזה שוקו. לא. רגע, זה עץ. בוא'נה, אם מישהו יעשה ששוקולד יכול לעוף, נשלם לו 1,000 שקל. כדי שילמד אותי איך. לא אהבתי מה, אני לא רק פיידית. אוקיי, זה סבבה. מה זה קשור? לא הבנתי את החלום. וגם יש שוקו. מקום שלישי. זה לא שיש לי נקודה אחת. אם אתה רוצה מקום שלי או יותר, אני מציע. כן?
אוקיי, ומעברון. נכון? אבל אל תשאל מה זה, בסדר? יש לי פרופופון, אני רואה את המסך. אוקיי, וחזרנו אליכם, זה אפילו לא חיכינו. אוקיי, מה אתה רוצה לבנות? חזרנו אליכם, נצטרך שזה הקצמן, פשוט לא רוצים לראות הבחירות. ומה שאנחנו צריכים לבנות זה מגולשת, ספלת, סליחה. נראית מכונות גם אלון. ומעברון להילוך מהיר. המשך. אוקיי. וואו. אתה תצביע. מה אתה חושב על זה? לא, רוע. מה זה דבר? אם הייתי אומר שזה משחלת לעד. איזו משחלת? משחלת של... עשירים? כן. בסדר, בסדר. ומה, יפה מאוד, תסתכל. זה לא. לא הבנתי. אבל איפה משחלת? לא אהבתי כל כך תצביע טוב. לא, לא. מה זה אחריו? טוב, שלנו. ממתי מסחלת זה בית? האמת היא יש כאלה דברים. תיבה דו. לא, אהבתי את זה. איפה קרים? מקום שישי. זה מה שנצא. טוב, זה היה הפרק לנו, מקווה מאוד שנהנתם. תסמנו את זה בלייק ובסאונד. ביי.